שלום לכולם, אני רוצה לספר לכם על מיזם שהצטרפתי אליו לפני 6 ימים, שנקרא TravelOr. אני אסביר לכם מה זה ואיך אתם גם יכולים להצטרף, ובעזרת השם להרוויח המון כסף ולא להפסיד. מה מדובר כאן? מדובר בחברת תיירות, או יותר נכון אתר תיירות. אתרים כאלה זה המון השקעה של כסף, זמן ושיווק ופרסום. אדם רגיל לבד כמובן לא יכול להרים כזה דבר, צריך חברה גדולה מאחוריך. ובאמת יש חברות גדולות בכל מיני אתרים כמו איסטה וגוליבר ודקה 90 וכמובן בוקינג וכולי. אז הם גם כן מקמים אתר כזה והם רוצים לנצח לפחות את כל הראשונים שהזכרתי, איסטה וכולי. והם עושים את זה בשיטה על פניו די מגניבה. 1,000 אנשים מצטרפים למיזם, ואותם 1,000 אנשים משתתפים בשיווק של המיזם, עוד שנייה אני אסביר איך, ואז הם גם מתחלקים ברווח. אוקיי? זה בקצרה ממש המהות של המיזם. עכשיו אני אראה איך אפשר להרוויח מהמיזם הזה בשלוש צורות עיקריות, או 3 צורות בעצם. אחד, זה מה שהרגע אמרתי, מתחלקים ברווחים. רק שימו לב שהרווחים זה אחרי ההוצאות של החברה. ההנחה שלהם זה שיהיו רווחים של לפחות, שימו לב למספר הזה, זה ישמע מאוד גדול, אבל זה ככה הולך בתחום התיירות בארץ, 10 מיליון בחודש. אוקיי? 10 מיליון. מתוכם 2 מיליון, כלומר 20% הולכים לחברה, ו8 מיליון מתחלקים בין אותם יזמים, אבל הם לא מתחלקים באופן שווה, אני עוד שנייה אסביר איך. בכל אופן 8 מיליון לפחות, לפי הערכה שלהם, הזהירה לטענתם, יכול להיות שזה יותר, כמובן, יש פה תמיד סיכון, יכול להיות שזה פחות. בכל אופן 8 מיליון בחודש מתחלקים בין כל היזמים. זה אפיק רווח ראשון. האפיק השני, בואו נחליף צבע, זה אם יש לכם רצון, זה אני פחות מדבר אליי, כל אחד מאותם 1,000 זכיינים, שותפים, יזמים, איך שנקרא לזה, מקבל גם לינק אישי לאתר התיירות הזה, לינק אישי, או תקראו לזה אתר אישי, והוא יכול להפנות את הקרובים שלו, או אם הוא רוצה להפיץ את זה בצורה יותר רחבה, איך שהוא רוצה, וכשאנשים יירשמו לחופשות דרך האתר שלו, נגיד מישהו יקנה חופשה בספרד וזה עלה לו 10,000 שקל, הרווחים 50% הולכים לאותו זכיין שדרכו החופשה הזאת נעשתה, ורק השאר מתחלק בין כל 1,000 האנשים. אז מי שזה מדבר אליו לתת למשפחה את הלינק האישי שלו, שכשהם נרשמים יירשמו דרכו, אז הוא ירוויח מזה עוד. זה אפיק שולי יחסית, כלומר זה עיקר העניין, אבל זה איזשהו בונוס למי שיצליח לשווק את האתר שלו. האפיק השלישי, זה ממש עכשיו קורה, אני אסביר למה זה עכשיו וזה עוד לא ממש עכשיו, וזה תהליך הגיוס. מה זאת אומרת? סליחה על הכתב שלי, פשוט אני על סוג של לוח כזה וזה קשה לכתוב. אמרנו שצריך 1,000 זכיינים. עכשיו, כרגע אין 1,000 זכיינים. נכון לרגע זה שאני מקליט הסרט יש 400 וקצת. לפני שבוע וחצי היו 200 וקצת, כלומר זה עולה באופן די מהיר, אבל כרגע אין עדיין 1,000 זכיינים והם רוצים להשיג, ואנחנו כאמור מדברים בעצם על חברה שמתחילה מאפס, כלומר הזכיינים הם אלו שיתנו לה את ההון שלה, אבל כרגע עדיין אין. אז איך החברה מגייסת את אותם 1,000 אנשים? היא משלמת עמלות שותפים, כלומר שותף שמביא שותף אחר מקבל עמלה. עכשיו איך זה בדיוק הולך? אז נניח שזה אני, ואני יכול לגייס כמה שותפים שאני רוצה, אז נגיד שאני גייסתי 5 אנשים, על כל אחד אני מקבל 550 שקל. על כל אחד. עכשיו, ברגע שגייסתי 4, כלומר מספיק לי אותם 4 האלה, בואו נקיף אותם, ברגע שגייסתי 4, אני הופך להיות שותף בכיר, ואז ה-550, 550 וכולי, קופץ ל-4,000 סך הכל. אוקיי? תעשו את החשבון כמה בדיוק זה מוסיף לי, אבל זה יוצא 1,000 לכל אחד. במקום 550 לכל אחד, 1,000. כלומר, קיבלתי בעצם 4,000 בינתיים. עכשיו, אני יכול כמובן להוסיף עוד ועוד. אם אני אוסיף נגיד עוד 4 פה, יהיה לי עוד 4,000 וכן הלאה. שלב הבא, אם אותם אנשים מגייסים עוד אנשים, נגיד הוא גייס אותו ואותו וכולי, אז אחרי שנהייתי בכיר, לפני לא, אבל אחרי שנהייתי בכיר, אני מרוויח 550 גם על כל אחד מאלה. רק שימו לב, זה מתחיל רק בחודש אחרי שנהייתם בכירים. כלומר, אם נהייתי בכיר ב-15 לחודש,
והוא גייס אותם ב-17 לחודש, אני עוד לא אקבל עליהם כלום, רק בחודש הבא אני אתחיל לקבל גם על הנכדים שלי, כלומר עליהם. עכשיו, ברגע שגם הוא יהיה בכיר, כלומר, הוא עשה 550 4 פעמים, והוא נהיה בכיר, אז אני כבר לא מקבל עליהם 550, אלא רק משהו כמו 160, כלומר 5%. בכל אופן, זה ההתחלה של המבנה, יש עוד איזשהו המשך, אתם יכולים להרוויח על הנכדים, על הנכדים וכו', עד שהם נהיים בכירים. זה כאמור הכסף החד פעמי שמקבלים בתהליך הגיוס. זה תהליך זמני, מאוד חשוב להדגיש את זה, זה רק ממש בשבועות הקרובים של גיוס 1,000 אנשים, כאמור נכון להרגע תאריך 5/1/2016, יש כבר באזור 400, זה עולה בקצב די מהיר, אז בתהליך הזמני הזה של הגיוס, לכן גם אמרתי זה לא פירמידה, זה זמני, וגם מי שנכנס ממש בסוף ולא יוכל להרוויח שקל על גיוס אחרים, כי פשוט הוא היה מספר 1,000 וזהו נסגר, אז הוא עדיין מקבל את זה. כלומר, זה לא פירמידה במובן זה שהשלב האחרון לא מקבלים כלום, הם כמובן מקבלים את האפיק המרכזי, שזה זה וגם זה רק תהליך זמני. אז זה תהליך הגיוס, זה האפיק השלישי. עכשיו, הדבר הנוסף שצריך להסביר, אמרתי כאן שמתחלקים ב-80% מהרווחים, אבל לא בצורה שווה. איך מתחלקים? אז יש משהו שנקרא דרגות. מה זה אומר דרגות? הדרגה הבסיסית זה 40%. כלומר, אנחנו לוקחים את ה-10 מיליון, ב-40% מתוכם, כלומר 4 מיליון, כולם מתחלקים. מה זה אומר? 4 מיליון חלקי 1,000 אנשים, כל אחד מקבל 4,000 שקל. שוב, בהנחה שבאמת יהיה רווחים של 10 מיליון, שזה מה שהם אומרים שלדעתם זה הנחה זהירה עוד, אמור להיות יותר. זה הבסיס. השלב הבא, מי שעולה דרגה, כלומר מי שהוא בכיר, מי זה בכיר? כבר ראינו מקודם שבכיר זה מי שגייס תחתיו לפחות 4 אנשים, הוא מתחלק בעוד 10%. כלומר, עוד 10% זה בעצם עוד מיליון, כי בעצם כל 10% כאן זה מיליון, עוד 10% זה עוד מיליון, וזה מתחלק בין כל הבכירים. עכשיו זה כבר לא מתחלק בין 1,000 אנשים, כי לא יהיו 1,000 בכירים, בואו תראו כאן טבלה שהם מעריכים כמה יהיו, בכיר יהיו בערך 300, אז מיליון חלקי 300 אנשים, זה 3,333.3 וכו', אז זה בעצם יביא אותו בסך הכל ל-7,300 וכו'. כלומר 4,000 ועוד זה שווה זה. זה הדרגה השנייה. דרגה שלישית, בואו נשאר פה בטבלה כבר, זה מי שיש לו מתחתיו בכיר. כלומר, כמו שהראיתי כאן, אני נהייתי בכיר כי גייסתי 4 אנשים, והבחור הזה נהיה בכיר כי הוא גם כן גייס 4 אנשים. ברגע שאני בכיר, ואחד מהאנשים שלי גם הוא בכיר, אז אני עולה לדרגה הבאה של עוד 5%. בואו נראה את זה בטבלה. אני מקבל פה עוד 5%. בדרגה הזאת הם מניחים שיהיו רק 100 אנשים מתוך כל 1,000. 5% של 10 מיליון זה 500,000. 500,000 חלקי 100 זה 5,000 לכל אחד. זה כבר יביא את מי שיהיה בדרגה הזאת ל-12,000. הדרגה הבאה זה מי שיש לו מתחתיו בין 2 ל3 בכירים. זה יביא לו עוד 5%, כלומר יעלה אותו לדרגה של 60%. זה בעצם עוד 500,000 שהיא תתחלק בין פחות מ-100 אנשים, כנראה בין 70 אנשים. זה יביא לו עוד 7,000, זה כבר הביא אותו בסך הכל ל-19. הדרגות הבאות אתם יכולים כבר לראות, ככל שזה נהיה יותר קשה יש פחות אנשים שיהיו בדרגות האלו, וממילא הסכומים פה עולים ועולים. אפשר לשים לב שלפחות מי שלא שואף להיות בדרגה הכי גבוהה, שזה כבר קשה, יש היגיון לאסוף כמה אנשים מתחתיך, ואחר כך לא להמשיך לאסוף אותם מתחתיך, אלא לאסוף אותם בשביל האלה שמתחתיך. כלומר, לגרום לזה שאלה שהבאת גם הם יהיו בכירים, ואז אתם יכולים לעלות לדרגות האלה, ולהרוויח את הסכומים האלו, ולא להסתפק בזה. אוקיי, אז הסברנו את 3 האפיקים. האפיק המרכזי, שזה חלוקת הרווחים, שזה בעצם לעולם, זה לא משהו זמני, כל עוד החברה תשרוד, ואני מקווה שהיא תשרוד לאורך שנים, האפיק הזה קיים, והדרגה שאתם מגיעים אליה כאן בתהליך הזמני, תשפיע עליכם לעולם בחלוקת הרווחים. כלומר, תמיד תקבלו את האחוזים שלהם הגעתם, ככל שהשקעתם יותר בתהליך הזמני של הקמת החברה, תרוויחו כאן יותר. מי שטרח בערב שבת, יוכל בשבת, לכן אם כבר להצטרף, כדאי להצטרף עכשיו, בשביל לעלות בדרגות בתהליך הגיוס, ואז תהיו כאן
דרגה גבוהה, זה לא משפיע על זה. כלומר, בזה כולם יכולים להרוויח באותה מידה, מי שמפנה מקבל. כאן אני מדבר על חלוקת הרווחים. אתם רוצים להגיע כאן לדרגה כמה שיותר גבוהה. עד כאן לגבי מה אתם מרוויחים. אבל כמובן שאין לכם חינם. בואו נראה גם מה אתם נותנים. אז בואו נלך קצת למטה. אתם נותנים שני דברים. אתם נותנים כסף וזמן. מה זה אומר? כסף. דמי הרישום עולים נכון לעכשיו 3,950 ש"ח כולל מע"מ. זה חד פעמי. ויש גם חודשי של 550. ה-550 האלו הולכים על פרסום ושיווק, וזה בעצם ההון של החברה שאיתו היא מנסה לקדם ולבנות מותג. יש להם בעצם תקציב של 550 כפול 1,000, כלומר יותר מ500,000 לחודש, שאת זה משקיעים בפרסום. זה מה שאתם צריכים לתת מבחינת כסף. כמובן שכשהרווחים יתחילו להיכנס, אז זה פשוט יתקזז עם מה שאתם נותנים, ובאיזשהו שלב כבר לא יצטרכו לתת, אלא רק תתחילו להרוויח. חשוב לי להדגיש, גם בצפי הכי אופטימי, הרווחים לא יתחילו מיד. ייקח כמה חודשים, כמובן אם זה היה מתחיל מיד, כולם כבר היו מצטרפים. יש פה סוג של אמון, הימור, איך שתקראו לזה, כמו בכל עסק. צריך להאמין בהם או לסמוך עליהם שהם מספיק מקצועיים, לקחת את אותו 500,000 לחודש ובאמת לעשות איתו רווחים. אני נותן להם את הליהנות מהספק, אני לא מכיר אותם לפני כל המיזם הזה, הם עשו עלי רושם מקצועי. זה לא סכום עצום שאם אני אפסיד אותו אז זה אסון, לכן זה סוג של הימור ואני מנסה. כמובן, תעבור שנה ונראה שלא זז כלום, אז תמיד אפשר להפסיק, אין כאן שום התחייבות. זה מבחינת הכסף. מי שרוצה להיכנס צריך להשקיע את הסכום הראשוני הזה. כמובן שחלק מהכסף הזה בעצם הולך גם לכל העסק הזה של גיוס השותפים. מבחינת זמן, הם מצפים 1,000 אנשים האלו גם לעזור בקידום החברה. כי חוץ מהשיווק ופרסום שהם יעשו בעיתונות, טלוויזיה, רדיו וכו', גם צריך לקדם את האתר בגוגל. בשביל לקדם אתר בגוגל צריך המון תוכן מקורי. בשביל לכתוב המון תוכן מקורי צריך המון אנשים. אז הם מצפים מכל אחד מהשותפים לעזור בזה. איך זה עובד? בממשק של השותף יש אזור כמו של שיעורי בית, אני קורא לזה. אתם מקבלים למשל 4 בתי מלון בחודש, שעליהם אתם צריכים למצוא תוכן, למשל לתאר איך המלון נראה, איך השכונה נראית איפה שהמלון נמצא וכו'. 4 דברים כאלה בחודש. כמה זמן זה ייקח בחודש? אני 4 עמודי תוכן בחודש לא רואה איך זה ייקח יותר משעה וחצי. אם אני לארג', מן הסתם גם פחות. זה היקף העבודה. 4 עמודי תוכן בחודש. כמובן שאם תרוויחו סכומים יפים, אפילו אם תרוויחו 4,000, ובטח אם תרוויחו יותר, אז אפשר גם לשלם לאיזה סטודנט שיעשה את זה, תשלמו לו 1,000 שקל בחודש והוא יעשה את זה בשמחה, גם תשלמו לו 500 יעשה את זה בשמחה, אבל זה היקף הזמן שאתם צריכים לתרום לחברה, או שכאמור תשלמו למישהו אחר. אז זה מבחינת מה אתם מרוויחים, וזה מבחינת מה אתם נותנים. אוקיי, עד כאן ההסברים. אני אחזור על זה שוב בקצרה, כי זה נשמע מסובך. 1,000 אנשים מקימים חברת תיירות ביחד. יש כאן 3 אפיקי הכנסה. האפיק הזמני זה של תהליך הגיוס. ככל שאתם מגייסים יותר שותפים בשביל למלא את אותם 1,000, אתם מרוויחים סכומים חד פעמיים, גם על האנשים שאתם הבאתם, ואחרי שאתם נהיים בכירים, גם על האנשים שמתחתיכם. זה תהליך ראשוני. כל זה אגב כתוב בחוזה מפורט. תוכלו למצוא קישור כאן מתחת לסרטון. זה תהליך הגיוס הזמני, אפשר להרוויח פה כמה עשרות אלפי שקלים, אני אראה לכם עוד שנייה, אבל שוב זה רק זמני, לא בשביל זה נכנסים לזה, וגם יכול להיות שלא תצליחו לגייס אפילו אחד, ולכן אל תיכנסו לזה רק בשביל זה, אלא בשביל הדבר המרכזי שזה זה חלוקת הרווחים. אם החברה תצליח, ואני מקווה שהיא תצליח, אז יהיו רווחים ומתחלקים בין השותפים, כשכאמור הם לא מתחלקים בשווה, אלא לפי דרגות. ככל שעבדת פה יותר קשה, אז לאורך שנים הדרגה שלך פה יותר גבוהה. יש אפיק נוסף, שזה האתר האישי שלכם, שאתם יכולים לשווק בו חופשות. זה בעצם אתר התיירות המלא, רק הוא עם לינק שלכם, כלומר עם כתובת שלכם, וככה מי שנרשם זה רשום על שמכם, שזה אומר שאתם מקבלים 50% מהרווחים, ורק השאר מתחלק בין השותפים. אז אלה 3 האפיקים, זה כאמור מה שאתם מרוויחים. מה שאתם נותנים זה כסף, חד פעמי וחודשי, וזמן, כתיבה של 4 עמודי תוכן בחודש. כאמור, אני לא רואה איך זה ייקח יותר משעה וחצי בחודש להערכתי, אבל תלוי בכם כמובן, כמה מהר אתם כותבים או קוראים וכו'.
אז עד כאן ההסבר. עכשיו בואו ניכנס לאתר עצמו ונראה איך זה נראה. בשביל להגיע לטופס ההרשמה אתם יכולים להגיע דרך האתר שלנו, אתר ממון, בעמוד של TravelOr. אתם תראו כאן למטה כפתור בשביל לנסות, או שתמלאו פה את הטופס וגם זה יעביר אתכם לטופס ההרשמה. אגב, אם תמלאו את הטופס נשלח לכם כל מיני טיפים ועצות איך לקדם את העסק שלכם הזה ב-TravelOr. אפשר גם ללחוץ על הקישור פה בסוף העמוד. בכל אופן, אחרי שתלחצו, אתם תגיעו לטופס ההרשמה. טופס ההרשמה, זה כמו כל טופס רגיל, אתם ממלאים פה שם פרטי. אני סתם כותב משהו, רק בשביל להדגים. אימייל. אחרי זה תמציאו סיסמה. תחזרו אליה אחרי זה עוד פעם פה. אתם מאשרים את התקנון. אפשר לקרוא את התקנון כאן. כדאי לעשות את זה, כמו בכל דבר. לוחצים על הרשם. וכאן אתם רוצים לבחור להיות זכיינים. כלומר, אתם לא סתם נרשמים לאתר כי אתם רוצים ללכת לאיזה בית מלון, אלא להיות זכיין. אז אני לוחץ על להצטרף כזכיין. וכאן יש קטע מאוד חשוב. אתם צריכים לכתוב מי הזמין אתכם לטראבלור. בלי זה אי אפשר להתקדם. לכל אחד יש מישהו שצרף אותו, ואתם צריכים לכתוב כאן את השם משתמש של מי שצרף אתכם. עכשיו, בשביל זה אתם צריכים לשאול אותו מה השם משתמש שלו. במקרה שלי זה למשל ממון. כלומר, אם אני הייתי מצרף אתכם, אז הייתם כותבים פה ממון, כי זה שם המשתמש שלי, אבל אל תכתבו את זה, אלא את שם המשתמש של מי שצרף אתכם. שימו לב שיש לכם איזשהו יתרון להצטרף תחת אנשים שאני צירפתי, כי אני עוזר להם, ואם תצטרפו תחתם אז גם לכם להביא אנשים. למשל, אתם יכולים להשתמש בסרטון הזה, וגם בכל מיני סרטוני הדרכה של איך לעשות אתר בשבילכם לצרף זכיינים, ועוד כל מיני טיפים חשובים. לכן יש בזה יתרון, אבל כמובן תכתבו את מי שצרף אתכם באמת, תשאלו אותו. מי שלא יודע, וזה מישהו שהוא מתחתיי, אתם יכולים גם לשאול אותי, ואני אגיד לכם מה השם משתמש שלו. בכל אופן, אתם רושמים כאן את השם משתמש שלו באנגלית, תעשו Enter, ואז אתם תראו כאן עיגול של מי שצרף אתכם, ואת העיגול שלכם. ועכשיו המשך, אחרי שסיימתם עם הקטע של מי צרף אתכם, אז אתם בוחרים לעצמכם שם משתמש. אז בואו נבחור איזה שם, סתם אני עושה משהו שמן הסתם לא תפוס, רק ליתר ביטחון, דוד 345 והמשך. והגענו לשלב התשלום. פה משלמים את דמי הרישום הראשוניים, שכרגע זה 3,950, וגם 550 הנוספים, שזה כל חודש. אחרי שסיימתם עם זה, אתם מגיעים לממשק, ואתם יכולים בעצם להתחיל להזמין גם כן אנשים למיזם, ולהתחיל לפרסם חופשות. ממש עכשיו אתם יכולים להתחיל עם האתר שלכם, לפרסם חופשות, וה-50% הולכים אליכם. אז בואו נראה איך הממשק נראה מבפנים. אז זה הממשק. המספר 20 זה מספר אנשים שהצטרפו. זה לא ממש אנשים ששילמו, אלא הם התחילו את התהליך. לא כולם שילמו בפועל. בפועל אתם רואים כאן את המספר שהרווחנו, 12,730. חלק מזה זה מאנשים שצרפתי באופן ישיר, חלק מזה זה מאנשים שצרפתי שהם צירפו. כי כמו שהסברנו, ככל שאנשים שאתם מצרפים גם מצרפים, אתם גם מרוויחים מזה יותר. אבל שוב, כל זה רק בתהליך הזמני של הגיוס, זה עוד לא חלוקת הרווחים. כאן אתם יכולים לראות לאיזו דרגה הגעתי בינתיים בחלוקת הרווחים, בגלל האנשים שגייסתי, שחלקם גם כבר הפכו לבחירים. שוב, זה רק בתהליך הזמני, זה עוד לא הרווחים של החברה, זה ייקח עוד כמה שבועות עד שהם יתחילו, וגם אז ייקח עוד כמה חודשים לדעתי, עד שזה יגיע לסכומים משמעותיים. בכל זאת, מקימים פה חברה חדשה, צריכים קצת סבלנות. אז כאן אתם רואים מה הרווחתי בינתיים רק מהגיוסים של אנשים חדשים. בגלל הפרטיות של האנשים, אני לא אראה לכם את השמות של האנשים, אבל אם הייתי נכנס לכאן, אז אתם רואים איך זה בנוי. אתם רואים מי אני הבאתי, את מי הם הביאו, וכמה הרווחתי על כל אחד. אם אני אלחץ כאן על הסכום, אז גם כן יש כאן פירוט מלא של כמה קיבלתי מכל אחד, ואיזה בונוסים קיבלתי, הכל מאוד מאוד ברור ומסודר. כאן אתם יכולים לראות לידים שקיבלתי מהחברה, כלומר החברה עשתה פרסום ברדיו למשל, היא קיבלה 400 לידים מהפרסום הזה והיא חילקה אותם בין השותפים, כלומר כל שותף מתקשר לאחד מהלידים, מספר לו על המיזם, אם הוא נכנס אז הוא נכנס דרך אותו שותף. הליד שלי, כלומר הבן אדם שנרשם בעצם כמתעניין, בסוף אמר לי שהוא לא מעוניין, לכן סימנתי אותו כאן כלא מעוניין. אבל שוב, זה רק דברים שהחברה מביאה. המאמץ העיקרי זה שאתם תביאו אנשים, מאנשים שאתם מכירים או קשורים אליהם, או רשימת תפוצה או מה שזה לא יהיה. כאן יש את שיעורי הבית, אבל זה עוד לא התחיל, אבל כשזה יתחיל יהיה לי פה את 4 עמודי תוכן שאני צריך למלא. יהיה כתוב שם של מלון, אני צריך לכתוב על זה תוכן. כאן יש לכם את כל הכישורים שאתם יכולים להשתמש
בשביל לפרסם את המיזם, כל מיני דפי נחיתה, אתר התיירות שלך, שאתה יכול לשלוח לחברים שירשמו דרכך, יש פה עוד כל מיני שפות גם. זהו, זה עיקר הממשק האחורי. אגב, הממשק הזה הוא זמני, עוד מעט משדרגים אותו למשהו יותר משוכלל, ואז נעשה שוב סרטון, או שנשלים את הסרטון הזה עם הממשק החדש. בממשק החדש גם יש שקיפות יותר גדולה מבחינת החברה, כמה בדיוק החברה הרוויחה בכל חודש, כמה היו ההוצאות שלה, כמה זכיינים כבר יש, ועוד כל מיני פרטים כאלה. בכל אופן, עד כאן לגבי המיזם. שוב, מי שרוצה להצטרף, אני מאוד יודע לו אם ייכנס דרכנו. אז זהו, עד כאן, תעשו החלטות טובות. אני רק רוצה להזהיר לפני שאתם מצטרפים. זה נשמע ממש ממש נחמד ולכן הצטרפתי. אבל זה כמו כל עסק, יש כאן סוג של הימור. אתם מצטרפים, שום דבר כאן לא מובטח. יכול להיות שהחברה לא תצליח, יכול להיות שלא יצליחו לצרף זכיינים. אני לא יודע, הכל יכול להיות. אני מאמין שזה כן יצליח, לכן הצטרפתי. ואני גם חושב שהסכום הוא לא מטורף בשביל לקחת את הסיכון הזה, אבל אל תיקחו הלוואות בשביל זה, אל תכניסו את עצמכם לסיבוכים בשביל זה. אם זה מתאים, זה מתאים, קחו בחשבון שזה הימור. זה מה שחשוב לי להדגיש. אי אפשר לדעת מה, זה לא החברה שלי, זה אנשים שעושים עליי רושם מקצועי, אבל אי אפשר לדעת. תמיד בדברים כאלו יש סוג של הימור. אז עד כאן החלטה טובה. אם יש שאלות, אני כאן, במיילים שקיבלתם ממני, או שתכניסו כאן ואז תשיבו למייל, או כאן בפורום שלנו. נשמח מאוד מאוד לענות ולעזור ולהתייעץ. אני כן חושב שאני קצת אובייקטיבי. היו הרבה אנשים שמלצתי להם לא להיכנס לזה, כי בגלל מה שאמרתי הרגע, שזה קצת לחוץ להם הדמי רישום, וזה נראה לי חבל לקחת את הסיכון. מי שזה לא לחוץ לו, ומי שמתרשם שבסך הכל יש כאן סיכוי יפה, אז יכול להיות שכדאי. כאמור, אני הצטרפתי, אז מבחינתי כמובן שכדאי. עד כאן, בהצלחה, וניפגש בפנים אם תצטרפו. כל טוב.